ערב טוב. ליל הברווזים. איך שוברים שיא עולם ב100 משקים? אתה מכיר את זה? אוקיי, ג'ינג'ר, מה אתם הכנתם? סירוס כימי! בגלל הספר שמסעיר את ארצות הברית. כבר מעריב עשו מהלך מפתיע. בשבילי אותו טעם, בשביל מישהו אחר אינני יודעת. אנחנו לוקחים רגל אחת קדימה, רגל אחת אחורה, ידיים קדימה. Modern Express is the best of the best in urban music. מכבי חיפה לנבחרת איטליה 4 ימים לפני פתיחת היורו. אל תתאמצי לשקר, אני ראיתי את התמונות. איזה תמונות? דמיינתי ששני הילדים שלי עומדים שם וצועקים אמא, אמא. למה נשארת כלולה? למה נופלת?